אני רוצה להראות לכם. ביבי, this is the bomb. This is the bomb, and this is the fuse. ביבי נתניהו הוא הפצצה, והבחירות בישראל מכיוון שהיית סגן יושב ראש כנסת, ואתם, אזרחי ישראל, הייתי מצפה ממך, תצטרכו להחליט אם אתם הולכים לנטרל את הפצצה הזאת שפגעה בכולנו. אני רוצה לאשר לו להמשיך לדבר, אבל בוודאי לקחת את זה ממנו. אז היא תתפוצץ על הראש של כולנו. היא תתפוצץ על הדיור. אני מבקשת שביום האחרון של פיזור הכנסת תנהג לפי הנהלים. ובידיים שלכם לנטרל את הפיוז הזה. הביקשתי מהם להוריד. הסדרנים, אני מבקשת לקחת ממנו את המוצג. הפיוז הזה אורכו שלושה חודשים. שלושה חודשים יש לפיוז הזה להתנטרל. לא. וכדי לכבות אותו, חבר הכנסת בר, אני לא רוצה להוריד אותך. פשוט לסלק את ההפחדה הזאת. טוב, אני מבקשת להוריד אותו מהדוכן, מכיוון שהוא גם מתעלם. ולא לתת להם לעבוד עליכם בעיניים, תוריד אותו מהדוכן, לכבות את המיקרופון ולהוריד את ה... וכולנו מאמינים לו. להוריד אותו. זה למה שאזרחי ישראל מאמינים. בבקשה להוריד אותו. תנטרלו את הפצצה הזאת, תפסיקו לפחד. להוריד את חבר הכנסת חיליק בר. ותבחרו ממשלה חברתית, ציונית, אחראית, ולא לאומנית, ימנית, קיצונית. תודה רבה. חבר הכנסת חיליק בר, היו לך עוד 2.5 דקות. אתה בחרת לנצל את הזמן בצורה לא ראויה ולהוכיח את כישורי הציור שלך באופן שאינו הולם את המליאה.